חרורים. בואו ככה, כמה טוב יש לנו, חברים, מה? תודה רבה, היי, תודה רבה. בואו ככה, הרב, תן חיוך. הנה יהודי נורמלי, השתבח שמו מחייב. זה העניין, באמת. זה רק בני אדם, זה היצורים הכי מוזרים בעולם, באמת. יש להם כל טוב שבעולם ולא מחייכים. ראית עוד יצור כזה? חתולה. כל דבר שבעולם יש לו קצת טוב, שמח ממה שיש לו, רק בן אדם. כל הטוב שיש לו לא שמח לכלום, אה? תודה רבה, היי, תודה רבה. תודה רבה, השם יתברך. אומה, לא בסדר, אל תדאג, אני לא יכול לבוא. תודה רבה, היי, תודה רבה. תודה רבה, השם יתברך. תודה רבה, אוי, תודה רבה. תודה רבה, השם יתברך. תודה רבה, היי, תודה רבה. תודה רבה, השם יתברך. ילודי היה יודע כמה שם אוהב אותו, ילודי היה יודע כמה שם אוהב אותו, תודה, ילודי היה יודע. תודה אחים, עושים שים בכובע, זה הולך לאותו מקום, אל תדאג. ילודי היה יודע כמה שם